מקום שנהגו לעשות בו מלאכה עושים, מקום שנהגו שלא לעשות בו מלאכה אין עושים. תשעה באב מצד ההלכה מותר לעשות בו מלאכה, מותר לעבוד בתשעה באב. הגמרא תולה את זה במשנה במסכת פסחים, זה תלוי במנהג המקומות. מקום שנהגו לעשות מלאכה בתשעה באב עושים, מקום שנהגו שלא לעשות אין עושים. בכל מקום תלמידי חכמים בטלים ממלאכה. תלמידי חכמים נוהגים בתשעה באב מנהג אבלות יותר מכל שאר העם, ולכן בטלים ממלאכה. אומרת הגמרא, כל מי שרוצה לעשות את עצמו תלמיד חכם לעניין זה ולא לעשות מלאכה, רשאי. ואף על פי שיש מקומות שחכמים חששו, מה, כל אחד יבוא יעשה עצמו מנהג של חסידים, יש בזה יוהרה, הוא עדיין לא בדרגה הזאת. אבל כאן הדבר לא ניכר. למה? משום שיש הרבה אנשים בטלים ממלאכה לא בגלל האבלות, הפסיד את העבודה שלו, או שהיום יש יום חופש בעבודה, אז יש סיבות אחרות שאנשים לא עובדים, לכן זה לא כל כך ניכר העניין הזה של היוהרה. וממילא כל אדם שרוצה לנהוג שלא לעשות מלאכה רשאי לקבל על עצמו את המנהג חסידות הזה. בזמננו, כבר בדורות קודמים, מנהג ישראל כמעט בכל תפוצות ישראל אשר שמענו שמעם, שלא עושים מלאכה בתשעה באב. אז אף הפי שאמריקה לא היה במנהג קדום, היישוב היהודי כאן באמריקה זה חדש, 150 שנה, זה הכל. וגם 150 שנה לא היה בניו יורק, היה במקומות אחרים, אחר כך באו לניו יורק. אז אין כאן, אי אפשר לקבוע כאן מנהג המקום. כי כשבאו לכאן יהודים, אז באו מכל הגלויות. באו ליטאים, ובאו חסידים, פולנים, אשכנזים, ובאו הסורים, ובאו הספרדים, ובאו מכל קצוות תבל. שיאני הרואי, כולם נקבצו באולך. אז זה כמו בבל, שנבללו כל האומות כאן. גם באומות העולם. כל האומות נבללו פה בתוך ניו יורק. ניו יורק של היום זה כמו בבל של פעם. כל האומות כאן. אז אם כן, המקום הזה קשה לקבוע בו מנהג שנקרא מנהג המקום. אבל אנחנו לוקחים איתנו מנהגי אבותינו. מנהג אבותינו. מכל המקומות שבאנו, אם באת ממרוקו, לא נהגו לעשות מלאכה בתשעה באב במרוקו. אם באת מעיראק, לא נהגו לעשות מלאכה בעיראק בתשעה באב. באת מפרס, לא נהגו לעשות בפרס מלאכה בתשעה באב. באת מירושלים, מנהג ירושלים שלא עושים מלאכה בתשעה באב. אז נמצא שכל המקומות שבהם הגלויות שלנו נקבצו ובאו לכאן, לא נהגו לעשות מלאכה בתשעה באב. ממילא, המנהג שלא עושים מלאכה בתשעה באב. לא מצד מנהג המקום, אבל מצד מנהג אבותינו בידינו. בכל זאת אמרו חכמים, כל העושה מלאכה בתשעה באב, אינו רואה סימן ברכה מאותה מלאכה. אז אם כן, למה אדם יעשה מלאכה בדבר שאינו ברכה? הרי כל הפרנסה, זה שאדם צריך לעבוד, לעמול לצורך פרנסתו, כמו שמובא במשנה, מעולם לא ראיתי שועל נעשה חנווני, שועל קייץ, וארי נעשה סבל. לא ראינו בעלי חיים שצריכים לעסוק במלאכה, לעשות ביזנס כדי להתפרנס. ראית איזה שועל הלך לאוניברסיטה ללמוד לקבל דיפלומה כדי לפתוח עסק לקבל פרנסה? לא, הוא פרנסתו מצויה לו, והם לא נבראו אלא לשמשני, ואני נבראתי לשמש את קוני. על אחת כמה וכמה שפרנסתי תהיה מצויה. למה אדם צריך לעמול קשה? אלא שהחטא גורם. זאת אומרת שאילולי החטא, אז אדם פרנסתו הייתה מצויה לו בשפע. אז למה צריך לעבוד קשה? לכפר עוונות. לא עובדים קשה בשביל הפרנסה, עובדים קשה בשביל לכפר עוונות. הפרנסה משמיים. אקו הפרנסה תגיע, רק כמה צריך לעמול קשה, זה תלוי בעוונות של האדם. אז פה אמרו לך חכמים שאתה פטור, לא תהיה ברכה המלאכה הזאת. זה כפרת עוונות נטו, בלי שום מתן שכר בצדה. פה לא תהיה פרנסה. לא תהיה ברכה. למה אדם יעמול ולא יהיה ברכה? לכן לא יעשה מלאכה בתשעה באב. אלא אם כן זה דבר האבד. ולכת דבר העבד יתירו בתשעה באב. לא החמירו בתשעה באב יותר מחול המועד, יותר מערב פסח. כיוון ששם יתירו מלכת דבר העבד. מה זה דבר העבד? דבר שהוא אם לא תעשה אותו, ייפסד. אדם יהיה לו מפסד ממוני בדבר הזה. אתן לכם דוגמה שמצויה. אדם יש לו חנות. החנות הזאת הוא משלם שם 30,000 דולר בחודש שכירות. יש לו בחנות הזאת 10 פועלים. הוא משלם להם בסך הכל כל חודש 30,000 דולר משכורות. נמצא שהאיש הזה כל יום, 2,000 דולר לחודש, רק הפועלים והשכירות. עוד לא פתח, תוסיף על זה הוצאות אחרות שיש לו. אז אם הוא לא יפתח את החנות שלו בתשעה באב, אז מה יהיה לו? הפסד של 2,000 דולר.
זה נקרא דבר האבד. זה נקרא דבר האבד, ולכן אדם כזה שיש לו חנות בתשעה באב, מותר לו לפתוח את החנות הזאת. אבל הוא עצמו לא יעסוק במלאכה בתשעה באב, כדי שלא יסיח דעתו מן האבל. כי האדם עוסק בסחורה, מוכר בגדים, הלך לברונקס, מוכר בגדים כל היום, תשעה באב. נמצא שיסיח דעתו מן האבל. במקום שיהיה זוכר את חורבן ירושלים, מתאבל עליה, עכשיו הוא עוסק בבגדי, במכירת בגדים. אז לכן הוא בעצמו השתדל לא להתעסק במלאכה בעצמו, אבל כל הפועלים שלו, יש לו מנהל שם, שיפתחו את החנות הזאת, יעשו את המלאכה, כדי שלא יהיה לו הפסד מההוצאות שיש לו בחנות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. עוד הרב, אני רוצה להגיד לך, זה מה, אז אנחנו הספרדים מרוקאים, היו אומרים, תלושמי כמוך, קשב בכמוך, של בכמוך, וקשב של, של תשעה באב, אין בהם ברכה, אין להם שימן ברכה. זה ככה היינו אומרים, ולא עובדים, לא ב... לא ב... לא ב... לא בתשעה באב, ולא בפורים. בפורים לא עובדים, זה ככה. כי רצון שתשעה באב יהיה כמו פורים. תודה רבה.